אין אפשרות. אז אתה... עכשיו בוא נסביר לך סיפור אחר. אתה ישן. וחולם חלום. איפה אתה ישן? סתם ישן, חולם חלום. בתוך החלום קורה לך משהו. ופתאום אתה פוגש מישהו ואומר לך, אתה נותן, נגלה לך סוד, אתה ישן. אז אתה אומר לו, באמת? נגיד, אתה חולם חלום ואתה חולם שאתה חן הרבה כסף. מישהו אומר לך, אתה יודע, אתה רק חולם. אתה לא צריך להיות מוטרד מזה. אתה אומר לו, באמת? אתה אומר לך, כן. אני אומר לו, רגע, ומה, ובמציאות האמית? אתה אומר לו, אבל איך אני לא יהיה מוטרד מזה, אבל אין לי כסף. אני אומר לך, אז מה? אבל במציאות האמיתית יש לך הרבה מאוד כסף, אתה תכף תתעורר ותגלה את זה. וואלה, מה אני יודע? פתאום בא מישהו אחר, הוא אומר לך, אתה יודע, אתה ישן. וואלה, כן, אבל אומר לך, אתה צריך להיות עוד יותר מוטרד. למה? כי במציאות האמיתית אתה חייב הרבה יותר כסף מה שאתה חולם פה. עכשיו, למי מהם תאמין? עכשיו, אחד מהם משקר, לא? עכשיו, אתה אומר, רגע, שניהם התעוררו. איך אתה יודע ששניהם התעוררו? אולי שניהם יושנים גם כן? עכשיו, עושה לי דרך כלל במשל אחר. נגיד שאתה עיוור. מה זה עיוור? עיוור זה מישהו שלא רואה, נכון? תעצום את העיניים. תעצום. תעצום רגע. עכשיו, אתה רואה מה יש מולך? לא, לא רואה. תעצום את העיניים. עכשיו בוא נעשה תרגיל, אוקיי? ותשאיר אותו סגור עליו. עכשיו, אני אעשה מספר נוסף עם האצבעות שלי. אל תסתכל. אתה תגיד, כמה מספר, איזה מספר נעשה עם האצבעות שלי? שתיים. לא, אתה תגיד! לא, אתה לא הבנת על מי אני אדבר, לא, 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 אתה עכשיו שותק רגע. תעצום את העיניים ורק תקשיב. איזה מספר נעשה עם האצבעות שלי? שלוש. איזה מספר נעשה עם האצבעות שלי? איזה מספר נעשה עם האצבעות שלי? שבע. יפה, עכשיו תפתח את העיניים. פתחת. עכשיו, תסתכל משהו מעניין. אתה... היית ישן, נכון? והם היו ערים, נכון? עכשיו, אתה רוצה לדעת איזה מספר על יד עשה עם האצבעות, נכון? מה התשובה? כל אחד מהאנשים הערים אומר תשובה אחרת. אז יכול להיות, מה אתה חושב? אז מה התשובה הנכונה? איך נדע? אני לא יודע. אבל אתה, אבל הם ערים, איך? אבל הם ערים. איך יכול להיות שהם מביאים תשובות אחרות? אולי זה דרך, אולי זה דרכים שונות לבטא את השלם. כאילו, הבעיה הכי בסיסית, קודם כל, אתה יודע מה האמת? שבכלל עשיתי שום מספר עם האצבע. בסדר? וסתם, כולם עובדו עליך. מה שאתה לא, מה שהם לא יודעים, שאני עשיתי מספר עם האצבע, רק לא ראו. עכשיו בוא תקשיב. הם לא ראו שעשיתי מספר עם האצבע. עכשיו תקשיב. בוא נסביר לך משהו אחר. תקשיב משהו פשוט. הנושא אחר. אתה טועה טעות בסיסית בכך שאתה מניח שיש אנשים שאתה מגדיר אנשים ישנים כי התעוררו. כל זמן שאתה ישן, אתה לא יכול לדעת מי התעורר. אין לך אפשרות לדעת מי התעורר. כשאתה תתעורר, אתה תגיד, הוא ישן, הוא ער. כמו בסרט המטריקס. כשאתה מחובר אל המכונה, ורק מי שבחוץ אומר לך, תקשיב, הוא עכשיו ישן, הוא ער. אבל אם אתה ישן, אתה לא יודע אם הוא ישן, אם הוא ער, אם הוא רק אומר לי שהוא ער, אם הוא גם אולי גם הוא ישן בכלל, הוא רק מדמיין שהוא ער. פה מתחיל הברדק שיש לך בראש. וזה שאתה מאמין לאנשים, עכשיו מי יכול להחליט מי ער ומי ישן? מי שער. מי שער. עכשיו אתה מתנהג כאילו אתה כבר ער. אתה אומר, תראה, אני יודע שהם ערים. איך אתה יודע שהם ערים בכלל? מי איפה בא לך מחשבה שהם ערים? אולי כולם ישנים ביחד. אולי אתה היחיד שער, ובכלל יש לי ערים. אני מאוד רגיש, אני מרגיש. רגע, תסביר בבקשה מה הבנת. אני הבנתי שבוודאות אני לא יכול לדעת. ובחצי ודאות? ובחצי ודאות? אתה גם בחצי ודאות לא יכול לדעת. בחצי ודאות, אבל... עכשיו יש לי שאלה, עכשיו יש לי שאלה. אם אתה הולך ברחוב, אתה פוגש לאנשים. אחד אומר לך, התעוררתי, אחד אומר לך, לא התעוררתי. למי אתה תאמין? מי יותר הגיוני שהתעורר? גם את זה אתה לא יודע. גם את זה אני לא יודע. יפה, אז למה, על סמך מה החלטת השם, מי התעורר, לפי דעתך? על סמך התחושות, אני מרגיש. התחושות, אבל אתה בעצם לישון. אז אם אתה סומך על התחושות שלך, אז אתה כבר יער. אם אתה סומך על... אולי אני לא מחצה, משהו. אולי לא מחצה, בסדר. אולי, אבל איך לכם... אולי גם עשתו למחצה. אולי.
יפה, אבל אתה בטוח גם ישן עד החצה. יש חלק שישן, כן. תראה, לפעמים יש מצב יותר גרוע, שאתה מתעורר מהחלום, ואתה עדיין נמצא שינה. גם זה קורה. קרה לך פעם. עדיין באמצע השינה? קרה לך פעם שהתעוררת מחלום, ואחר כך פתאום עוד פעם התעוררת. קרה לך משהו כזה? זה לא קרה. אתה חולם חלום? כן, אתה חולם חלום, אז אתה פתאום מתעורר, אז אתה כאילו עושה מה שאתה עושה, אז אתה פתאום מתעורר עוד פעם. אני התעוררתי, ישן. אז אולי עכשיו אני ישן. אין איזה ערב מחצה. עזוב, אתה ער, אתה יודע, אתה בטוח, אתה לא בטוח, אז אתה מה אתה יודע? אולי מי שמתעורר צריך להגיד לך שהוא לא יתעורר. אולי כולם יתעוררו חוץ מאלה שאמרו שהם, שהם אלה שאתה חושב שלא יתעוררו. הם כולם ערים, ורק אלה שאמרו שיתעוררו זה אלה שעוד ישנים. הבנתי. אז אתה אומר שכולם כאילו, רגע, אבל מתקשרת אחת, אני אומר, רק שנייה, מתקשרת אחת אמרה לי, שמע, לכל בן אדם יש תקשור משלו. לכל הבן אדם התקשור מופיע בצורה, נכון, בצורה איכותית. לא, אז מה זה אומר? אז האם כאילו התקשור, מה זה קשור להתעורר בכלל? אבל מה זה התעורר עבורך? אז רק שנייה, אז האם התקשור שלך כאילו מופיע בצורה של פסיכולוגיה קוגניטיבית, בצורה של השיטה של אליעד כהן? כמו שלה, אותו דבר. או אתה יכול להפנות אותו גם לערוצים אחרים, לראות אנרגיות, לראות שקרות, לראות זה, לראות כל. אותו דבר. אותו דבר. לא אותו דבר. מה שהיא יכולה, דן יכול. לא רק מה שהיא יכולה, אני יכול, כי היא לא יכולה. מה שהיא חושבת שהיא יכולה, אני יכול. מה אתה אמרתי? רק מה שהיא יכולה, לא רק מה שהיא חושבת שהיא... מה שהיא... לא רק זה, מה שהיא רוצה להיות יכולה, אני יכול. פשוט מה שהיא יכולה לרצות להיות יכולה, אני יכול. פשוט כרגע, זה מה שאני רוצה לעשות. זה מה שאתה רוצה. נכון, למה אני רוצה לעשות את זה ולא אחרת? זו שאלה אחרת, בפני עצמה. אוקיי. בחירה שלי, אני בוחר, יש מגרש משחקים, איזה מתקן אתה רוצה לזרק? עכשיו, זה הכל, בא לי לזרק עכשיו שם, בתפקיד ה-X. אם אני רוצה להחליף תפקיד, אני חייב תפקיד, כרגע אני רוצה לתפקיד ההוא. זה הכל. קיבלת תשובה? קיבלת. אז מה הדבר המרכזי שאתה מבין מהסיפור הזה? אני מבין שכאילו כולם יכולים, כל מי שהתעורר וברת שכבות וזה, אם אני אשאל אותו איזו שאלה אנרגטית, הוא יכול לענות? כל מי שהתעורר, מה זה כל מי שהתעורר? מי אמר לך מי התעורר בכלל? אולי כולם ישנים. מה יש לך עם ההתעורר הזה? אתה, האם יש לי שאלה, אתה מכיר מישהו יש מישהו שאתה חושב שהוא יתעורר? יש. למה אתה חושב שהוא יתעורר? כי אני מרגיש. ואתה סומך על ההרגשה שלך? 100%. יכול להיות שאתה טועה? לא. אז תאר. הנה. מצאנו את האדם הראשון. בשביל מה אתה צריך לדעת? בשביל מה אתה צריך אנשים אחרים מה שהם אומרים? אתה כבר סומך על עצמך ב-100%. איך אתה יכול לסמוך על עצמך ב-100% אם אתה עדיין ישן? אתה ישן חלקית? ישן חלקית. אז איך אתה בטוח ב-100% ששם על עצמך? אני לא בטוח ב-100%. אז מה התחלה? אתה מכיר, יש מישהו שאתה חושב שהוא ער? כן, יש מישהו. למה אתה חושב שהוא ער? כי אני סומך על מה שיש. אתה מרוצה מה? אתה מרוצה מהתחושות שלך באופן כללי? באופן כללי, כן. אז מה אתה רוצה לשנות? שאני רוצה לשנות, זה שאלה אחרת. אבל מה אתה רוצה לשנות? זה התחושות שלך, לא? את הרגשות, את התפיסת מציאות. קודם כל, מה שאני בא להגיד, זה את מה שאתה רוצה לשנות, זה מה שאומר השם מרים. טוב, הבנו את הפרשייה הזאת? עכשיו בוא נסביר לך. זה ידוע, אבל נחזור על זה עוד פעם בשביל הפרוטוקול, כי זה קשור לאותו קובץ. תקשיב, מאוד פשוט. הסיבה שאנשים ערים מדברים בצורה שונה היא משום שיש לאוטים, שכבות של חלומות עד שמגיעים לראשון בשרשרת, וכל אחד שיתעורר קצת הוא מתחיל לדבר מהשכבה שלו, אבל מי שמגיע לסוף מדבר רק בצורה אחת ויחידה.
רק מי שמגיע לסוף יודע להגיד לך כל אחד באיזה לאה אותו נמצא בשכבות של החלימה. עכשיו, רוב האנשים שמתעוררים הם בטוחים שהם כבר פרצו את כל השכבות וכו' וכו'. ככה הם לפחות מנסים לצייר כלפי חוץ. וזה לא מצליח להם אם אני יושב שם בסביבה. אוקיי? אם אני לא יושב בסביבה, אז אנשים שחולמים חלום, מישהו שיתעורר קצת, אז ברור, כי אתה כאילו רואה יותר ממנו, אתה כאילו אומר, רואה, אני יכול לראות עוד שלושה מהלכים קדימה, שלושה מהלכים אחורה, הצידה. אבל אני רואה מה הוא לא רואה עוד שלושה מיליון מהלכים אחורה או קדימה, אתה מבין? הוא רואה עוד שלושה, שלושים, שלוש מאות זה, אבל לא רואה שלושה טריליון, ביליון, אין סוף. הוא לא רואה מה שאני רואה, אני רואה שהוא לא רואה. הוא אפילו לא רואה מה הוא לא רואה. אז איך הוא יכול לראות את המשך? בכל מקרה, הסיבה שהם מדברים בצורה שונה, זה בגלל שפשוט כל אחד נתקע בדרך למקום אחר. זה כל הסיפור. אתה הבנת את זה? מה הבנת? לא, לא מדברים, מבטאים. מבטאים, למה? כי כל אחד נתקע במקום אחר. או שכל אחד בוחר לבטא את עצמו. אנשים החליטו שהם רוצים, מה הם רוצים? להשיג משהו. יצאו לדרך. כל אחד הלך לכיוון אחר. הלכו, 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 התעייפו, כל אחד ישב במקומו. עכשיו, לא נעים עכשיו. עכשיו מישהו מתקשר, רגע, מישהו מצא? כן, אני מצאתי. אה, מה מצאת? מצאתי זה, מצאתי. כל אחד סיפר מה הוא מצא באותו מקום שהוא. אבל אף אחד לא באמת מצא, אתה מבין? כולם מרמים את כולם. ואז מה עושים? ואז עושים פסטיבל אושו, לדוגמה. מה זה פסטיבל אושו? באים ערימה של קוקויים. נסביר לך, מה עושים? איך זה עובד? שהם כולם מוחאים כפיים לכולם. זה כאילו כמו חבורת מסוגעים, שאומרת בוא נרמה את עצמנו שאנחנו חכמים. אז עולים לבמה הטיפש הראשון. עכשיו, כולם הרי יודעים שהוא טיפש. מי יודע יותר טוב שהוא טיפש? אלה שהולכים לעלות לבמה אחריו. כי הרי הם יודעים יותר טוב שהוא טיפש. כי הרי הם כמוהו והם יודעים שלא טוב להם. מבין? עכשיו, כל הכסילים שמוחאים כפיים מאחורה, הם בכלל כאילו אין מה לספור אותם. אבל אני מדבר על אלה שהם יושבים בבמה ליד. הרי אתם יודעים על שהוא מרמה. כאילו מה, גם אתם מרמים, אתם כאילו באותו מרמה, באותו תרמית. אז הם מוחאים לו כפיים, מונים לך כפיים. כן, נכון, נכון, גם הוא מואר, גם הוא מואר. אבל כזה עושים כזה, כאילו כמו קומבינה כזאת, סוג של קונספירציה. אתה מבין? כן, כן, תראו מחירים, בוא נגיד, בוא נציג את אותה גרסה כדי שישמע מי, בוא נציג את אותה גרסה. זה דרך, תפתח טלוויזיה כל יום באחד הערוצים, יש תוכנית נוכלים לשירותך, מומחים לשירותך, אבל לא משנה, שהם מתקשרים. עכשיו, תשים לב שהם כמעט תמיד אומרים את אותו דבר. אין מצב שמישהו יגיד לא נכון, הוא אמר שהוא יצליח, אני אומר לכם הפוך גמור, ואני אם לא, אני מתפטר. עכשיו דרך הם תמיד דוחים את זה, אומרים תראה איזה עוד שנתיים יקרה. והם תמיד גם כן דוחפים. אבל האם היה אחד שאמר, ואם זה לא יקרה, אני מכריז על עצמי שאני משוגע? מישהו אמר את זה? לא. אני לדוגמה, כשאני מתחייב לך שאם תעשה זה יעבוד, אני לא אומר ואם זה לא יקרה, אני אכריז על עצמי שאני משוגע. אני אומר ואם זה לא יקרה, אני אגיד שאתה משוגע. כי אין אפשרות שזה לא יעבוד, זה יעבוד בטוח. אבל אם לא משנה, לא משנה. מה שאני בא להגיד זה מרמה אחת גדולה. כולם מרמים את כולם, וגם בביזנס הרוחני, אתה מבין, זה כאילו אנשים נרדמו, בוא נגיד שהתעוררנו, כל הסיפור, ואז אחרים מוחאים להם כפיים, כל הסיפור הזה. ומי שבאמת התעורר, מה הוא חושב על הנושא? הוא צוחק עליהם, אתה מבין? כאילו הוא אומר, תראה את התרמית של העניין. הוא יושב על הענן, גם משקיף. בוא נראה מה קורה, בוא נראה מה הספסוף עושה למטה, בוא נראה מתי הם יתעוררו גם כן. מה הבנת? הבנתי, מה שספציפי רציתי לשאול את זה. מה הבנת? תראה, אני מציע לך, אני מציע לך. לא, הבנתי. אני יש לי בכלל הצעה אליך. יש לי הצעה, תראה. אני אסביר לך מה החיסרון שאתה פונה אליי. יש חיסרון. אני אסביר לך. אני, אין לי אסמכתה. אין לי איזה מישהו שיגיד שאני התעוררתי. כאילו יש הרבה אנשים שהתעוררו, שיש הרבה עדויות שהם התעוררו. מי ידע להם שהם התעוררו? יש כאילו הרבה עדים אחרים שאמרו שהם התעוררו. אבל זאת אני נגיד, אין מישהו שאמר שאני התעוררתי. גם לא יכול להיות שמישהו שיגיד שאני התעוררתי.
עד כה, למה לא? כי אם הוא יגיד שאני התעוררתי, כי אם הוא יגיד שאני התעוררתי, אני אגיד לו, אתה ישן. עכשיו הוא צריך להחליט. כי אם הוא יתעקש על זה שאני ער, זה אומר שהוא ישן. אז הדרך היחידה שלו להישאר בסטטוס ער, אז אני אגיד שאני ישן. אז ככה שבכל מקרה, אף אחד לא יכול להגיד שאני התעוררתי. גם קביו לא יכול להגיד ש... אבל אני אומר שהוא ישן. אז זאת אומרת שאם התעוררתי הוא ישן, אז הדרך היחידה שלו להישאר ער, זה על ידי שהוא יגיד שאני ישן, להגיד שאני ישן, בשור ער. עכשיו, לכן שאתה בא אליי, אתה לוקח סיכון, כי אתה כאילו הולך למישהו, שאומנם הוא אומר שהוא ער, אבל למה יש עוד אנשים שהתעוררו ואומרים שהוא צודק? לא, סתכל, אני הסיכון שלי. מה שאני ממליץ, פשוט תלך למקומות שיש, אתה יודע, שיש קונסנזוס, כאילו. לא, מה שאני, למה אני שואל, כי אני עובד...